הסוכה עשויה מקרטון ביצוע, בד ומקלות ארטיק שצבענו אותם. יש פה עטב כזה, והוא פה עם בד, שכשאני מושך את העטב אז נפתח הדלת. נלך לצד האחורי, נראה את הצד האחורי. פה אני פותח את זה, ויש פה כל מיני דמויות ששמנו. אז אולי נרים את הכל ונראה את מה שבפנים. אורית, לכי תעזרי לו. יש כאן אמא ואבא שיושבים ליד שולחן, כוס, הוא אוכל סלט והיא אוכלת מרק. ממה זה עשוי? פליימוביל, לא מפליימוביל, השולחן עצמו והכיסאות. השולחן עצמו והכיסאות עשויים מקרטון ביצוע וזה מבד. נהדר, כל הכבוד לכם, אתם יכולים להניח. לא, ניר, כמה